שלום, אני ניב יצחקי, ארכיטקט תוכנה, והיום אעשה את אתגר 10 הדקות של הקונטיינרים. מה שאני הולך לעשות זה להרים תוכנה בפייתון, לארוז אותה בדוקר, ולטעון אותה לקוברנטיס, ולהסביר כל דבר שאני עושה במהלך השלבים. אני מניח שאתם יודעים לתכנת, אני מניח שאתם יודעים מה זה JSON, REST API, שאתם יודעים מה זה Database ו-SQL, ואת כל השאר אני הולך להסביר, אז שיהיה לי בהצלחה. כדי להתחיל את האתגר יחד איתי, אתם צריכים לשכפל את הריפוזיטורי הזה, ניב יצחקי, Basic Docker Kubernetes, שנמצא אצלי בחשבון. אני כבר עשיתי את זה, והוא נמצא לי פה בקורסור. בעצם בריפוזיטורי הזה יש לנו קובץ רידמי שינחה אותנו לאורך כל האתגר הזה. והדבר הראשון שאנחנו נעשה, ישר ולעניין, זה לארוז, יש פה תוכנה כבר מוכנה, ואנחנו נארוז אותה כדוקר. אז לפני שאני מסביר, אני פשוט אראה איך זה עובד. אני בעצם מריץ את התוכנה, בונה ומריץ את התוכנה בעזרת דוקר קומפוז. הנה, עשיתי את זה. עכשיו התוכנה רצה, היא עובדת עם דאטאבייס, גם הדאטאבייס כרגע רץ. וקודם כל אני אראה שהיא עובדת. אז אם אני נכנס ל-localhost 8000, שנייה, בוא נחכה שהיא ממש תעלה. הנה, וואלה. ואם אני נכנס ל-localhost 8000 docs, אז יש לי דבר שנקרא swagger. למה קוראים לזה swagger? זה מלשון swag, שזה מגניבות. וזה באמת מגניב. זה מאפשר לי להריץ את כל ה-API של התוכנה שלי. כרגע יש לי API מאוד פשוט שמכניס וקורא מתוך רשימה של to do. למשל, אני יכול להכניס לתוך הרשימה בעזרת ה-API הזה, שהוא בעצם לוקח מטלה ומכניס אותה לפי הטייטל שלה, פשוט מכניס. הנה, הוא יצר עכשיו רשומה שנקראת, שהטייטל שלה הוא string, ויש לי למשל API שקורא את הרשימות, שכרגע הוא מביא לי רשימה אחת וכולי. זה בעצם אפליקציה עובדת. אפילו יש פה משהו שאומר אם התוכנה בריאה או לא, שהוא מחזיר כרגע סטטוס אוקיי, שזה ה-health. ונתחיל בהסבר מה זה דוקר. אז דוקר זאת מהפכה שקרתה אחרי מהפכה אחרת. אם מי שזוכר, פעם הייתה מהפכה של ג'אווה, שבעצם אמרה, הג'אווה יכולה לרוץ על כל מכונה שתרצה, פשוט תתקין אותה, והאפליקציה בג'אווה תעבוד. ואז בעצם יכולנו לכתוב את אותו קוד ולהריץ אותו בכל מיני מקומות. הדוקר מהפכה עוד יותר גדולה, כי היא אומרת, אני כבר מריצה את כל המכונה. אתה אפילו לא צריך להתקין את האפליקציה שלך על מכונה, אלא אני אריץ לך מכונה שלמה, אתה תגיד לי איזה מכונה אתה רוצה להריץ, ואני אריץ לך. ומה שאני הולך לעשות אצלי במחשב, בעצם אני הולך להרים שתי מכונות שירוצו בעזרת דוקר. מכונה ראשונה תהיה הדאטאבייס, והמכונה שנייה תריץ את האפליקציה שלי. את הדאטאבייס אני ממש אקח דאטאבייס פוסטגרס שמישהו אחר הכין, מכונה שמישהו אחר הכין, ואני אריץ אותה אצלי במחשב. מכונות מקשיבות על פורטים, בעצם תוכנות מקשיבות על פורטים, ולכן גם למכונות יש פורטים. המכונה של הדאטאבייס מקשיבה על פורט שנקרא 5432, ככה אנחנו יודעים שזה בעצם הפורט שפוסטגרס מקשיב עליו, ובעזרת דוקר אני גם יכול לעשות מיפוי של פורטים במחשב שלי. זאת אומרת, המכונה הזאת מקשיבה על פורט של 5432, אני אומר לדוקר, תקשיב אצלי על 5432, ותחבר את זה למכונה הזאת, וככה כל מי שיפנה לפורט 5432 אצלי, גם יגיע לדאטאבייס. תכף אני אראה ממש איך זה עובד. אותו דבר אני עושה לאפליקציה, אני יוצר מכונה ממש שלמה של האפליקציה, היא מקשיבה על פורט 8000,
ואני ממפה את זה גם למחשב שלי, בגלל זה בפורט 8000 במחשב שלי אפשר לראות את האפליקציה. ולדוגמה, מה שעשינו קודם, שהרצנו את הסוואגר, אז התחברנו לדפדפן לפורט 8000, אמרנו /docs, וממש ראינו את האפליקציה. איך אני אדע שאני מצליח להתחבר לבסיס הנתונים בצורה תקינה? אני רואה שבסיס הנתונים צריך להיות על פורט 5432. יש לי פה תוכנה שהתקנתי שנקראת Table Plus. בתוך התוכנה מוגדר בסיס נתונים שמתחבר ל-5432 אצלי במחשב עם היוזר והסיסמה שכתובים פה למטה. ופשוט אני צריך לעשות טסט ולראות שזה ירוק, וככה אני יודע שהבסיס נתונים מתחבר. אז איך מריצים את הדוקר? יש לנו פקודה שנקראת Docker Run, ופקודה נוספת שנקראת Docker Compose, שהיא עושה את כל מה שעושה Docker Run, וגם מאפשרת להריץ כמה דוקרים במקביל, לכן אנחנו נתמקד בפקודה Docker Compose. כדי להריץ את הפקודה Docker Compose, אני צריך לכתוב קובץ שנקרא Docker Compose YAML, שבו אני מגדיר Services. כאן למשל מוגדרים שתי סרוויסים, סרוויס אחד של התוכנה, והסרוויס השני של הדאטאבייס. לכל סרוויס אני צריך להגיד image, מאיפה אני מביא את האימג' הזה, אז זה מה שיפה בדוקר, יש לנו אתר שיתופי כמו GitHub שנקרא Docker Hub, שיש פה מיליונים של images, דוקר images שכבר אנשים אחרים הכינו, ופה למשל יש את האימג' הרשמי של פוסטגרס 16, שכל מה שאני צריך לעשות זה לדעת את השם שלו, ולכתוב אותו פה בתור אימג', ואז אני יכול לקבל דאטאבייס פוסטגרס ולהריץ אותו תוך שנייה. יש כמה פרמטרים עבור האימג'ים, ובואו נעבור עליהם. אז משתנה סביבה בדרך כלל, שמי שיוצר את האימג' רוצה לקבל ממני פרמטרים, כמו למשל, מה יהיה יוזר הדאטאבייס שיעלה, או מה תהיה הסיסמה שלו וכו'. אז הוא יוצר משתנה סביבה, אני ממלא אותם כשאני מריץ את הדוקר, וככה אני יכול להעביר פרמטרים לדוקר עצמו, אז אלה המשתנה סביבה, זה די ברור. דבר שני, יש בעיה קלה עם הדוקר, שהמכונה היא חייבת להיות שלמה, והיא תמיד באה בלי מידע, זאת אומרת, נגיד אני רוצה דאטאבייס, אז הוא יבוא בלי מידע, ובכל זאת אני לא רוצה שהמידע הזה יימחק בכל פעם שהדוקר הזה יורד, והולך חזרה לאוויר. לכן יש אפשרות לעשות מיפוי ספריות. אני בעצם אומר, ספרייה מסוימת בתוך הדוקר, ממופה לספרייה אצלי במחשב. ואז הנתונים יישמרו אצלי במחשב ולא יימחקו גם כשהדוקר יימחק. דבר שלישי, כמו שראינו קודם, יש לי אפשרות להגדיר מיפוי פורטים. אני יודע שהפוסטגרס למשל מקשיב על 5432, ולכן אני אגיד פורט 5432 בתוך המכונה שתעלה, יהיה מחובר לפורט 5432 במכונה שלי. וככה גם מי שיתחבר למכונה שלי ל-5432 ירגיש כאילו הוא מחובר לדאטאבייס. יש פה עניין של בדיקת בריאות. למה? כי אנחנו רוצים שהמכונה השנייה של התוכנה תעלה רק מתי שיהיה לה דאטאבייס בריא להתחבר אליו, ולכן הגדרנו פקודה שאומרת מתי הדאטאבייס כבר עלה, ופה למטה אנחנו יכולים להגיד שהמכונה של התוכנה תעלה רק מתי שה-DB יהיה בריא. פה יש לנו את אותם הגדרות, והגדרה האחרונה זה בעצם, שאנחנו נסתכל על זה אחר כך, זה בעצם איך את התוכנה שלי אני כל הזמן רוצה לבנות מחדש, אז בגלל זה אני לא שם אימג' כאן, אלא אני אומר לו כל פעם שאתה מעלה את הדוקר, תעשה בילד מחדש, וזה בעצם יבנה את הפרויקט הזה, ויאפשר לי להריץ אותו. דבר אחרון,
אנחנו רואים שגם פה יש איזשהו מיפוי, אני רואה שהספרייה סלאש אפ ממופה, ממופה בתוך הדוקר הזה. בעצם תעלה מכונה חדשה, אבל אני רוצה שהיא תכיר את הקוד של התוכנה, ובעצם כל פעם שאני אשנה את הקוד, גם הפייתון שרץ בתוכנה יוכל לראות שהקוד השתנה ולקמפל לי אותו מחדש, שזה נקרא hot reload, ובעצם אני אוכל לשנות את הקוד ועדיין הכל ישתקף בתוכנה שעולה. אז בעצם עשינו כאן מיפוי של ספרייה, ובעצם המכונה שתעלה, יהיה לה בספרייה הראשית שלה את האפ שלי. אז איזה פקודות יש בדוקר? כבר ראינו את דוקר קומפוז אפ, שאפשר להוסיף לו מינוס מינוס בילד, ואז הוא בונה את האפליקציה, ואפשר להוסיף לו מינוס D, ואז הוא עולה ברקע בצורה של דימון. כרגע לא עשיתי את זה, ואם אני אסגור את הטרמינל הזה, אז הוא ייסגר. הפקודה הבאה שיש כאן זה דוקר PS, זה בעצם מראה לי איזה דוקרים כרגע רצים לי על המכונה. אני אפתח טרמינל, ואני אריץ אותה, רק שנייה. אז בעצם אני רואה שיש לי כרגע שני דוקרים ועוד משהו בסוף שזה מיניקיוב, תכף נדבר עליו. הדוקרים בעצם זה הדאטאבייס, פוסטגרס, והאפליקציה שלי. לכל אחד מהם יש קונטיינר ID, ככה שאני יכול לזהות אותו ולעשות עליו דברים, תכף נראה. ואני רואה למשל את המיפוי פורטים, שזה למשל, יש לו פורט 8000 והוא ממופה ל-8000 שלי, וזה מקשיב על 5432 וממופה ל-5432 שלי. נקודה הבאה זה נגיד לראות את הלוגים, דוקר לוגס, הגיוני, מינוס F זה אומר מינוס פולו, זה אומר שהוא ימשיך לעקוב אחרי הלוגים, ואז אני צריך לשים את הקונטיינר ID. בואו נראה למשל את האפליקציה. אז העתקתי את הקונטיינר ID, אני לוקח את זה. רגע. אוקיי, אז הנה זה הלוגים של האפליקציה, היא עולה. אפילו אם אני אעשה איזה משהו כרגע באפליקציה, הנה זה ישתקף פה. אני עושה קונטרול C כדי להפסיק. אני יכול בתוך האפליקציה גם להיכנס לתוך המכונה ולהריץ פקודות עם דוקר exec. אני אעשה את זה עכשיו, אז דוקר exec מינוס IT זה אומר איטרייטור, זה אומר תמשיך להריץ פקודה כל פעם, גם כשהפקודה שלי נגמרת הוא ימשיך להריץ עוד פקודות. אז זה המינוס IT, והפקודה הראשונה שאני מריץ היא פקודת bash. זאת אומרת שהנה עכשיו פתחתי טרמינל שנקרא bash בתוך האפליקציה, ואני יכול להמשיך לעשות פקודות cd alembic למשל. אני נכנס פנימה, אוקיי? וכשאני יוצא עם exit הוא מפסיק. פקודה האחרונה זה בעצם docker compose down. כן, יש לי אותו פתוח פה, אבל בסדר, אני אעשה docker compose down, ואז הנה, ואז הוא הוריד את האפליקציה, וגם פה הוא נסגר. ונעבור רגע לתוכנה. התוכנה כתובה בפייתון. מה שאנחנו רואים כאן זה הקובץ הראשי, שהוא מכיל את הקריאות API, כמו שראינו. יש לנו קריאה לקבל את כל המשימות, להוסיף משימה, לקבל משימה אחת, לעדכן משימה ולהוריד משימה. בעצם ביחד הכל נקרא CRUD, Create, Read, Update, Delete. יש לנו עוד API אחד שרק מחזיר סטטוס שהתוכנה בסדר. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם נקרא ORM, יש את זה בהרבה שפות. זה Object Relation Model, זה מאפשר לנו לעשות שאילתות מול הדאטאבייס בעזרת אובייקטים. הספרייה בפייתון שיודעת לממש את ה-ORM קוראים לה SQL Alchemy, והיא בעצם מאפשרת לי לעשות query עם אובייקט שנקרא to do, שאנחנו רואים שאנחנו מקבלים אותו כאן ממודלס, ואני יכול להיכנס למודלס ולראות שזה פשוט מיפוי לטבלה. את הספריות של פייתון חשוב להגיד, אפשר להגדיר
בקובץ שנקרא requirements.txt, שם אנחנו מגדירים את כל הספריות שאנחנו רוצים ואת הגרסאות שלהם, וככה אנחנו בעצם לפני שאנחנו מריצים את התוכנה, אנחנו מתקינים את כל ה-requirements בעזרת ה-dependency management של פייתון שנקרא PIP, הוא יודע להתקין, ואז ברגע שאנחנו מתקינים את הכל, אנחנו יכולים להשתמש בספריות על ידי זה שאנחנו מייבאים אותם כאן למעלה ב-from. קצת על הספריות של פייתון עצמה. את ה-API אנחנו מגדירים דרך ספרייה שנקראת Fast API. בעצם כל ה-annotation שכתבנו כאן הם של Fast API. כדי שנוכל לראות בסוואגר את המבנה של האובייקטים, היינו צריכים להגדיר פה בסכמאז את כל המבנים והשדות שלהם. ואז אנחנו רואים אותם פה ליד הקריאות, וזה בעצם המבנה שאנחנו נצפה לקבל מהקריאה, למשל. אוקיי, זה בדיוק המבנה. ספרייה נוספת ומגניבה של פייתון נקראת אלמביק. זה בעצם ניהול גרסאות עבור הדאטאבייס. זה כמו גיטהאב עבור הדאטאבייס. כשאנחנו רוצים להתחיל את האפליקציה עם אלמביק, אנחנו כותבים את הפקודה אלמביק init, אלמביק. אחרי זה, כל פעם שרוצים ליצור גרסה חדשה לדאטאבייס, זאת אומרת להוסיף שדה או לעשות איזשהו שינוי חדש בדאטאבייס, אנחנו יוצרים revision על ידי הפקודה הזאת, revision auto generate. כשסיימנו להגדיר את כל הקבצים של ה-revision, אנחנו עושים כמו commit, alembic revision -m, זה ממש אותו פורמט של commit, ומתי שאנחנו רוצים לעשות apply לדאטאבייס, אנחנו נעשה alembic upgrade. ה-init יצר לנו בעצם את הספרייה הזאת של אלמביק. כשיצרתי revision, זה בעצם יצר לי את הקובץ הזה כשהוא ריק, ואז אני הייתי צריך להגיד לו, נגיד שאני רוצה להוסיף טבלה, לכל סקריפט של אלמביק אני מוסיף גם את הדרך קדימה, כלומר את ה-upgrade, וגם את הדרך אחורה. כלומר, איך אני מחזיר את זה חזרה לאיך שהיה קודם, ואז אפשר ממש לנגן את השינויים בבסיס הנתונים, והאלמביק זה אכן אחד הדברים המגניבים שיש בפייתון. והדבר האחרון שנעשה זה נסביר איך כל זה הולך ונארז לתוך תוכנה ולתוך מכונה של דוקר שיכולה להריץ את התוכנה. הקסם הזה נעשה בעזרת קובץ שנקרא דוקר פייל, ששמים אותו בספרייה הראשית של הפרויקט. שם הדוקר מחפש אותו וככה הוא יודע לבנות את המכונה. קובץ הדוקר פייל תמיד מתחיל מאיזושהי מכונה אחרת שאנחנו רוצים להתבסס עליה, ובעצם אנחנו משדרגים את המכונה הזאת עם התוכנה שלנו, וככה תהיה מכונה חדשה עם התוכנה שלנו בתוכה. אז המכונה שאנחנו מתחילים ממנה זאת פייתון 3.11. אנחנו בעצם מגדירים איזשהו ספרייה ראשית שנקראת /app. מעתיקים אליה את קובץ ה-requirement, זה שאומר איזה ספריות חיצוניות אנחנו צריכים, מה ה-dependencies שלנו. אנחנו מתקינים את ה-dependencies שלנו בעזרת PIP, שזה ה-dependency manager של פייתון, הוא יודע להתקין ספריות של פייתון. אנחנו בעצם לוקחים לתוך הספרייה הזאת, לתוך האפ, את ה/app שלנו, שמכיל את כל הקבצי קוד, ואז אנחנו בעצם יכולים לסיים את היצירה של דוקר אימג' על ידי פקודה. אז הפקודה שאנחנו מסיימים בה זה סטארט לאפליקציה. זה בעצם מתחיל את האפליקציה. בואו נראה רגע מה עושה הסקריפט הזה, הוא מאוד פשוט. אז כמו שראינו קודם, יש לנו אלמביק, אז אנחנו רוצים לוודא שהדאטאבייס הוא באמת מעודכן, אז אנחנו מריצים אלמביק. ואז אנחנו מריצים ממש את האפליקציה בעזרת המריץ של פייתון שנקרא יוביcorn. זה בעצם ה-runner, אפשר לקרוא לו, של פייתון. הוא יודע להגיש אפליקציה של פייתון בזמן ריצה. אחרי שיש לי דוקר פייל שמגדיר איך בונים את המכונה, אני יכול ממש לבנות אותה על ידי דוקר בילד.
זאת הפקודה, דוקר בילד. כל מה שאני צריך לעשות זה לתת טאג, כמו שאני עושה פה, מינוס T. אני נותן טאג שזה to do API, זה בעצם יהיה השם של המכונה. אחרי זה אני נותן גם נקודותיים אם אני רוצה לתת מספר גרסה, אני יכול לתת 001 או משהו כזה, או שאני יכול להגיד latest, ואז תמיד כשאני אגיד נקודותיים latest, ידעו שזה הגרסה הנכונה. והדבר האחרון שאני אומר זה הנקודה, שזה אומר הספרייה ממנה בונים. בספרייה הזאת הוא מצפה שיהיה קובץ שנקרא דוקר פייל, זה שהרגע בנינו. הוא מוצא אותו ועושה מה שכתוב בתוך הדוקר פייל, וככה הוא בונה את הדוקר אימג'. את הדוקר אימג' הזה הוא מאחסן אצלי בדוקר ריפוזיטורי. בעצם בתוך הדוקר ריפוזיטורי שלי כרגע, יש to do API עם גרסה latest שנדחף כרגע כי עשיתי דוקר בילד. כדי להשלים את התמונה אני אעשה עכשיו deploy של האפליקציה שלי לקוברנטיס. קוברנטיס זה כלי שגוגל כתבו, שמאפשר ניהול של קונטיינרים, כמו למשל דוקר, מכונות שאנחנו מריצים, בזמן ריצה, בפרודקשן. מה שקוברנטיס יודע לעשות זה להתמודד עם עומסים בצורה אוטומטית, לסדר לנו כתובות בצורה אוטומטית, להסתדר עם כל ה-certificates וכל הדברים שה-DevOps עושים בצורה אוטומטית. מה שאנחנו בתור מתכנתים צריכים להכיר בקוברנטיס זה שלושת הישויות, Service, Deployment ו-Pod. נתחיל מ-Deployment. Deployment זה בעצם מייצג את האפליקציה עצמה. זה מנהל את כל הדוקרים שהם מאותו סוג, מאותו אימג'. למשל, אם אני רוצה שיהיה שני שרתים שמריצים את האפליקציה שלי, אני אצור deployment שיש לה שני רפליקות. לרפליקות קוראים פודים, ובעצם כשאני אצור את ה-deployment עם שני הרפליקות, ייווצרו מיד גם שני פודים שמריצים, שכל אחד מהם מריץ את האפליקציה שלי. כל אחד מהם הוא מכונה שמריצה את האפליקציה שלי. קוברנטיס יוצר load balancer לכל deployment, וככה אם למשל יש לי כמה מיקרו סרוויסים, הם רוצים לדבר אחד עם השני, לכל אחד יהיה שם, וכל אחד יוכל לפנות עם השם הזה ל-load balancer של מיקרו סרוויס אחר, וככה להגיע לאחד הפודים של המיקרו סרוויס האחר. אבל אם אני רוצה ממש לפנות ל-deployment מבחוץ, אני צריך לחשוף אותו החוצה. כלומר, לא רק בתוך הקוברנטיס, אלא אני רוצה שממש מישהו חיצוני יוכל לראות את הסרוויס הזה, אז כלומר, את הדיפלוימנט הזה, אני חושף אותו החוצה בעזרת מה שקוברנטיס קורא לו סרוויס, שזה כתובת חיצונית לדיפלוימנט. זה יהפוך את ה-load balancer שיש לי פה לכתובת חיצונית. ובואו נראה איך עושים את זה בפועל. העבודה עם קוברנטיס היא על ידי קבצי YAML, שפשוט עושים להם apply. תכף נסביר את זה, אבל קודם בואו נראה את זה בפעולה. אז יש לי פה שתי קבצי YAML, אני עושה להם kubectl apply. הנה, הוא יצר לי כל מיני דברים, וכדי לראות את הדברים האלה אני אכנס שוב לדשבורד. אוקיי, אז בואו נראה, כרגע דברים עולים. אז יש לי deployment אחד, running deployment אחד עדיין מחכה. מבחינת פודים, הנה עכשיו יש לי פוד אחד שהוא running ועדיין שתיים מחכים. הפוד גם ה-deployment וגם הפוד ש-running זה כנראה הדאטאבייס. והנה עכשיו הכל עובד. אז אני רואה שהדאטאבייס פוסטגרס שלי כרגע ירוק, יש לי פה פוד אחד מתוך אחד שעובד. והאפליקציה שלי, to do API, שיש לי שני פודים שכרגע עובדים. אני יכול לראות גם, אוקיי, אז אמרנו שיש deployment שבו אני מגדיר איזה פודים אני צריך. deployment ו-replica set זה כמעט אותו דבר, אז אני לא אסביר מה זה replica set. בעצם ה-deployment שלי הגדירו שאני צריך שתי פודים עבור
אפליקציה ופוד אחד עבור הדאטאבייס, וזה מה שקרה מבחינת הפודים. ומבחינת הסרוויסים, אז אני רואה שיש לי שני סרוויסים שחושפים החוצה את את ה-deployment, סרוויס אחד עבור הפוסטגרס וסרוויס אחד עבור האפליקציה שלי, וככה אני יכול להגיע לאפליקציה שלי מבחוץ. אוקיי, אז אני עוצר את הדשבורד, ובואו נראה איך זה עבד, או מה יש פה. בואו נראה. אז נתחיל מהקובץ פוסטגרס YAML. config map זה משהו כזה צדדי, אבל זה בעצם מגדיר משתנה סביבה. אני רוצה את שני המשתנה סביבה האלה, שאחרי זה אני צריך אותם באפליקציה, אז הגדרתי פה את משתנה הסביבה שקשורים לדאטאבייס. יש עוד משהו שזה זה די חשוב, זאת אומרת, כמו שהגדרתי קודם, מיפוי ספריות כדי שלא יימחק לי הדאטה. אותו דבר, אני צריך להגדיר ווליום בקוברנטיס, כדי שכל מה שקשור למידע שנשמר על הפוסטגרס, לא ילך לאיבוד כל פעם שהפוד נופל, ולכן אני מגדיר פה ווליום. לכל דבר של קוברנטיס בעצם יש את ה-kind, שפה אני רואה config map, פה אני רואה שזה ווליום, יש לו איזשהו name, ואחרי זה יש attributes שספציפי ל-kind הזה, בעצם אנחנו מתארים אותם. כל זה קשור עדיין לווליום. עכשיו יש לי כאן את הסרוויס, בעצם אני אומר שהוא ייחשף על פורט 5, שהוא מקשיב לפורט 5432 וייחשף על ידי פורט 5432. ה-deployment זה החלק החשוב. בעצם אנחנו אומרים שיש לו image, איפה הוא? דבר ראשון, רפליקה אחד, זה אומר שיהיה לי רק פוד אחד שלו. כל ה-labels וה-selectors מאפשרים לי אחרי זה, בתור מנהל של קוברנטיס, לחפש דברים לפי שם מסוים של אפליקציה או לפי לייבל. אז זה הסיבה שיש פה כל כך הרבה לייבלים. אימג', הנה, זה האימג' שאומרת לי איזה דוקר אימג' אני רוצה להריץ כדי שיהיה לי את הפוסטגרס, אז זה מה שכתוב כאן, פוסטגרס גרסה 16. יש כאן עוד פעם את ההגדרות של הפורטים, את המשתנה סביבה ואת הספרייה של הדאטה, שבעצם היא תישמר כל פעם, גם אם הפוד נופל, היא עדיין תישמר, כדי שאנחנו לא נאבד את המידע. אני מזכיר כל זה בתוך deployment, בעצם כל זה מגדירים בתור deployment, ומזה ייווצר פוד אחד, בגלל שביקשתי רפליקז אחד. עוד דבר נחמד ל-deployment זה שאנחנו מגדירים readiness ו-liveness. זה בעצם נותן לקוברנטיס אפשרות לדעת שהשירות הזה באמת עובד. כמו שראינו שלאפליקציה יש איזשהו health check, איזשהו API שאומר האם האפליקציה בסדר. זה מה שקוברנטיס מצפה תמיד, אז כאן אנחנו נתנו איזושהי פקודה שבודקת האם הדאטאבייס מוכן. יש הבדל קטן בין liveness ל-readiness, אני לא אכנס לזה, אבל זה פה אותה פקודה. נדמה לי ש-readiness זה בעלייה ו-liveness הוא ממשיך לבדוק כל הזמן, אבל זה לא קריטי. והנושא הזה כאן זה ה-volumes, זה בעצם הוא אומר, תשמור לי את המידע של הדאטאבייס באיזשהו מקום בצד, כדי שהוא לא יימחק. זאת האפליקציה עצמה, גם לאפליקציה יש סרוויס, כמו שראינו קודם על פורט 5432, אז האפליקציה עצמה היא על פורט 8000, היא גם מקשיבה על פורט 8000, היא חושפת את פורט 8000 ואנחנו רוצים לחשוף אותה על פורט 8000. הדבר הזה זה בעצם, לקוברנטיס יש נודים, אנחנו מעלים את הפודים, זה ממש השרתים הפיזיים של קוברנטיס שמכילים הרבה deployment שבתוך, סליחה,
מכילים חלקים מה-deployment שהם מכילים פודים. זאת אומרת, אני יכול לקחת להגדיר deployment, ושהוא יפזר את הפודים שלו על כמה מכונות של קוברנטיס שנקראות נודים. בכל אחד מהנודים האלה אני אחשוף את הסרוויס הזה בפורט 30,000, זה לא כזה קריטי. בדרך כלל DevOps מגדירים את כל הדברים האלה. זה ה-deployment של האפליקציה. אני אומר כאן רפליקת 2, זאת אומרת שאני רוצה שתי שרתים של האפליקציה. יש אפשרות גם להגדיר אוטו-סקיילינג בקוברנטיס, ואז להגיד כשיש עומס אני רוצה יותר רפליקז, וכשיורד העומס אני רוצה פחות רפליקז. גם את זה DevOps מגדירים. גם פה יש הרבה לייבלים. בסופו של דבר, אני כותב איזה אימג' שייך לאפליקציה, זה בעצם מה שירוץ, מה שקוברנטיס צריך להריץ כדי להביא את האפליקציה. אם אתם זוכרים את המשתנה סביבה, זה ה-config map ref הזה, זה בעצם ידאג שיהיה לי את המשתנה סביבה. גם לאפליקציה שלי יש liveness ו-readiness, שקוברנטיס בודק אותם, וככה הוא רואה אם זה ירוק או אדום, כמו שראינו שהוא הציג. ולאפליקציה יש גם, לכל אפליקציה יש בקשות של ריסורסים. בעצם לקוברנטיס יש נוד מאוד גדול, יש שרת מאוד גדול, והוא מקצה חלקים קטנים מהשרת לכל אפליקציה. אז בעצם כל אפליקציה מגדירה כמה זיכרון וכמה CPU היא רוצה לקבל מתוך השרת הגדול, וזה מה שקוברנטיס יקצה לה. אז בואו נראה עוד קצת פקודות של קוברנטיס, ובזה נסיים. אז כרגע הדשבורד עובד, אני פורק אותו. כל דבר שעושים בעזרת הדשבורד אפשר לעשות גם בלי הדשבורד, אז למשל אני יכול לבקש מידע על כל הפודים, kubectl get pods, אני מקבל מידע על 3 פודים שכרגע רצים, וכמה ריסטארטים היו וכמה זמן הם רצים. get deployments, יש לי פה 2 deployments, ואני יכול לראות שלאחד יש פוד אחד מתוך אחד באוויר, ולשני יש 2 פודים מתוך 2 פודים באוויר. get services, מחזיר לי את הסרוויסים וה-IP שלהם ועל איזה פורט הוא יושב. אני יכול לקבל יותר מידע על ידי הפונקציה describe, אז למשל describe pod, ולמשל את אחד הפודים של האפליקציה, describe pod, ובעצם לכל פוד יש ID, כמו שבדוקר יש ID, גם בקוברנטיס יש לכל דבר ID. הביא לי עכשיו יותר מידע. אני יכול לקבל את המידע הזה גם בצורת YAML, עם אותו פוד ID. אוקיי, קיבלתי את זה בצורת YAML, ואז אני יכול לשמור את זה לקובץ ולעשות לו apply, ובעצם זה יגיד לקוברנטיס מה המצב החדש שאני רוצה לפוד הזה. מגניב שאני יכול גם לעשות delete pod. בואו נעשה delete pod. לאחד הפודים של האפליקציה. אוקיי, עכשיו הוא מחק, ועכשיו ה-deployment יראה שחסר לו פוד. אז בואו נראה מה קורה בדשבורד. אז אני רואה שיש לי אחד שהוא failing, אני רואה שיש לי 2 פודים רצים ואחד שהוא לא רץ, ולאט לאט הוא תכף ירוץ. הנה, עכשיו הוא רץ, יש לי כל הפודים רצים. בוא נראה. אני יכול לבקש ממיניקיוב להציג לי לתת לי גישה ל-load balancer. בוא נראה איך אני עושה את זה. זה בעצם אני אומר לו, תן לי גישה לסרוויס. אני עושה לו מיניקיוב סרוויס to do service. והוא פותח לי, איזה יופי, זה ממש האפליקציה. אני זוכר שהסוואגר נמצא בסלש דוקס, אז אני הולך לכאן. והנה זה ממש האפליקציה, בואו ננסה להכניס איזושהי משימה. ועוד משימה, ועכשיו אני קיבלתי את רשימת המשימות.
וזהו, האפליקציה עובדת, הכל מדהים. חזרה אחרונה על מה שלמדנו, אז בעצם למדנו על טכנולוגיית דוקר, שהיא מהפכה מטורפת, מאפשרת לנו להריץ מכונה שלמה. בתוך המכונות שלנו הרמנו מכונה אחת עבור הדאטאבייס, מכונה אחת עבור האפליקציה שלנו, כל אחת מקשיבה על פורט וגם ממפה את הפורטים למחשב שלנו, ככה שגם המחשב שלנו נראה כאילו הוא מריץ את האפליקציה. למדנו על קוברנטיס, שבעצם המבנה של קוברנטיס הוא בעיקר סביב ה-deployment. לכל דבר היה deployment, אז היה לנו deployment אחד לדאטאבייס, לפוסטגרס, ו-deployment אחד לאפליקציה שלנו. תחת ה-deployment יכול להיות אחד או יותר פודים, וככה אנחנו יכולים לעמוד בעומסים וגם לקנפג את ה-deployment, שאם יש יותר עומס הוא משכפל עוד ועוד מכונות, עוד ועוד פודים. הוא גם דואג שאם מישהו יהרוג לו פודים, אז הוא ישר ייצר פודים חדשים. ואנחנו בקוברנטיס ידענו לחשוף את ה-deployment החוצה, כדי שאנשים יוכלו לראות אותו דרך משהו שנקרא סרוויס. אז אני מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא.